אחד חברים, אני לומד איתו, תודה רבה שאתם צופים. בסרטון הזה באמת סרטון קצר, אבל הפתעה גדולה מאוד בסוף, אז כדאי לכם להישאר. אני רוצה לדבר, קודם כל אני רוצה להגיד שקשה לעשות סרטונים בזמנים האלה, בכל מה שקורה במדינה, והחטופות, והחטופים, והחיילים, וזה נורא נורא קשה. אין מצב רוח לעשות כלום, אני בטוח שחלקכם או רובכם הגדול בטח מבין על מה אני מדבר, אבל אני לוקח את עצמי ובוא נעשה ונעשה משהו, אז הכל אנחנו איתם ושיחזרו הביתה כמה שיותר מוקדם. בכל אופן, אני מדבר היום על אפרצ'ר, ממש הערה קטנה, כי נשאר עוד יום אחד ו-16 שעות, בוא נגיד יומיים, עד סוף הקמפיין, שמי שלא ראה את הסרטון, לא משנה, אפשר לעשות פה כמה, להרוויח כמה לירות באיירדרופ, שהולך להיות, מי שיקבל כמה שיותר נקודות. איך משיגים נקודות, אני מזכיר, הולכים לאפרצ'ר, הלינקים יהיו למטה פה, אתם רואים, זה נגמר ב-25. כן? למאי. מה שחשבנו שיגמר באפריל, נגמר ב-25, הם הודיעו את זה רשמית. אז עכשיו לסוף את הנקודות האחרונות. אז מי שרוצה, כל מה שצריך לעשות זה ללכת לאפרצ'ר פייננס, זה ניהול של ליקווידיטי פולס. מי שלא יודע, שיסתכל בערוץ שלי מה זה ליקווידיטי פול ואיך מרוויחים כסף, הכנסה פסיבית לחלוטין. אז יש לנו כמה פעולות שאנחנו רוצים לעשות, לא חייבים לעשות את כולם. מי שרוצה שיעשה את כולם, כדאי לעשות אותם בפנקק סוואפ או בעצם ברשת של ה-BNB, כי זה פי 3 נקודות. ואני אראה לכם בקטנה, אפשר לעשות סוואפ. רגע, בואו נחזור לקמפיין, כמה נקודות יש לי? כמעט 80,000 נקודות, אני מקווה שיעבור. כל 1,000 נקודות אנחנו מקבלים עוד רפל, אפשר עוד לעשות, אתם רואים, עוד 165, עוד הגרלה, זאת אומרת, אני אקבל עוד כמה מאות או 100 נקודות, תכף נראה, אולי אני צריך לעשות את זה בסרטון הזה. אני מזכיר שהנקודות יש להם דיליי עד שהן מתעדכנות, אז לא להיות לחוצים. הולכים לסוואפ, דבר ראשון נגיד, ואני סתם בוחר טוקנים, יש לי פה, אני רואה BNB, אני רוצה להחליף אותם לסתם, לניר פרוטוקול, לא משנה מה, אתם באמת יכולים, או לטון. ניר, בוא נגיד כמה יש לי, יש לי 90 דולר, אני לא רוצה את כל ה-90 דולר, אני גם לא רוצה חצי, נגיד רק 0.1, כמה זה יהיה פה? 60, לא, זה too much. אני רוצה 0.05, נראה, 3 דולר. 0.1, יאללה. הנה, אנחנו 6 דולר מחליפים מ-BNB. זה לא משנה כמה הסכום, העיקר שתעשו את הפעולה. אני לוחץ על סוואפ, מאשר את זה בארנק שלי. Sign and create, confirm, ברבי וולט. ותוך שניות הטרנזקציה תעבור, ואז אני הרווחתי נקודות, שזה מגניב לעשות את זה, ובום. אחרי זה אני יכול, מה שאני יכול לעשות זה, אם יש לי ליקווידיטי פול, או לשים ליקווידיטי פול, זאת אומרת לספק נזילות ל-BNB עם שני טוקנים, אז אפשר לעשות את זה, אין שום בעיה. אז או שאני פשוט, יש לי כבר ליקווידיטי פול, אוקיי? ואני, נגיד יש לי את זה, אתם רואים, יש לי פה רווחים, 21 דולר, ניר, בוא נלך לזה, אני רק רוצה לעשות ריבלנס, ריבלנס גם מקנה לנו נקודות, אז אני לוחץ פה על ריבלנס, הכל יש לי בערוץ שלי, כן? אני מושך פה את זה שיהיה 8% או 9%, לא משנה, באמת לא חשוב כמה, כל עוד אני בריינג' זה סבבה, כי אני מרוויח כסף, ריבלנס, confirm ריבלנס, ואני מאשר, confirm, אז גם עשיתי ריבלנס, גם עשיתי סוואפ, מה עוד אפשר לעשות? הולכים לקמפיין ומסתכלים פה, אז אפשר לעשות ריבלנס, מה שעשינו עכשיו, זאפ, ליקווידיטי, הנה הטרנזקציה עברה, אוקיי? ריאנבסט כשעושים ריבלנס זה אוטומטית עושה ריאנבסט, אז אם נלך לפול השני שלי, שאני, אתם יודעים, סיפקתי נזילות פה, אז למשל טון קוין ו-BNB, סיפקתי נזילות, אז אני רוצה לקחת את הרווחים שיש לי פה ולהשקיע אותם חזרה, אוקיי? אז אני עושה ריבלנס, יעשה את זה אוטומטית, ואני, או ריאנבסט. ריאנבסט לא יעשה ריבלנס, רק יעשה השקעה מחדש של הרווחים, אז אני אעשה את זה, ריאנבסט. ואשר את הטרנזקציה. מאושר, זה גם יקרה.
אוקיי, וזה פחות או יותר עשיתי את כל הדברים שאפשר, שזה מה שצריך, קמפיין, בוא נראה אם יש לי עוד משהו לעשות. עשיתי סוואפ, עשיתי ריבלנס, זאפין לא עשיתי ליקווידיטי כי זה כבר יש לי, וריאינבסט עשיתי, אז אספתי עוד כמה נקודות. הרפרנס שלי גם נתנו לי כמה נקודות, 8,000 נקודות, שזה סבבה לגמרי. הנקודות עדיין לא התאפסו להם. בואו נראה, אני אעשה רפרש. לפעמים זה משפיע, לפעמים לא. אבל זה מתעדכן בסופו של דבר. קונקט, רבי וולט, לא. זה עדיין לא התעדכן, אבל עשיתי פה את הפעולות. זה בסדר. קיבלתי את האישור שעשיתי את הפעולות, complete on-chain activities, אבל עדיין זה לא התעדכן לי כאן, ולכן לא עלו נקודות, אבל זה התעדכן ממש בדקות הקרובות, זה מתעדכן. בוא נעשה עוד פעם רפרש רק בשביל הסרטון, ואתם יודעים מה? בוא נעבור להפתעה הגדולה ואז נחזור לזה. אז ההפתעה שלי ככה, רבותיי, אני כבר איזה חודש וחצי נחשפתי למישהו שעושה איתותים, כמובן לא ישראלי, לא מתעסק עם ישראלים, קצת בעייתי, אוקיי? ואני אמרתי, אני לא אוהב איתותים, לא זה, לא זה, לא זה. את הסיפור הגדול והיותר מדוקדק אני אספר לכם בסרטון שאני אפיץ. אבל אני רוצה להראות לכם חלק מהתוצאות, חלק מהתוצאות. אני לא מאמין, סתם, לא האמנתי, עכשיו אני מאמין כי ראיתי שזה עובד. אני אקח אתכם לאקסל שאני עושה. תראו מה קרה באפריל, באיתותים האלה, ועברתי איתות, איתות, וראיתי אם יש רווח, יש הפסד, הכל עשיתי. חבר'ה, יכול להיות, יש אחוז טעות פה, אבל באמת, זה גרושים. מהשקעה של 25 דולר יומית, לא יומית, אלא אני אפרט הכל בסרטון, אבל הגעתי ל-23,000%, כן, באפריל. אמרתי, אין מצב, לא יכול להיות, אני רוצה לבדוק עוד חודשים. אז אני עושה כרגע את מאי, הגעתי במאי ל-21,000 כרגע, זה לא הכל גמור, כמובן זה עד סוף החודש. אמרתי, אני אתאמץ ועשה את מרץ, וגם זה המון עבודה, המון המון עבודה, אבל הלכתי למרץ, עוד לא סיימתי, אני נמצא ב-23 לחודש, למרץ, זאת אומרת, יש לי שבוע פה לעשות עוד, אני אסיים את זה עד סוף שבוע, אבל זה אחוזים שכרגע נמצאים, אוקיי? עכשיו, זה לא לכל אחד, זה לא הכל, אני אפרט הכל, הכל, הכל בסרטון, אבל מה שאני ראיתי פה לא ראיתי מעולם, ובתוך יש עוד, אני לא יודע מה, יש לזה מינוסים, מינוסים לא קטנים, יש מחיר בשביל להעריך את הדברים האלה, אבל רציתי להראות לכם, ואני הולך לעשות את זה, אני מקווה שבוע הבא, ולהראות איך אפשר להגיע לסכומים כאלה, שזה לא הגיוני, כמובן זה לא לתת לחברה ושהם יעשו, אנחנו עושים, לא צריך לדעת לסחור, צריך לדעת מינימום של דברים, הכל אני אפרט, בסדר? אז זה ההפתעה הגדולה. אז לסיכום, Aperture Finance, בואו נחבר את הארנק, עדיין לא התעדכן. Aperture Finance, יש לנו יום אחד ו-15 שעות, נכון לשעת הסרטון הזה, להרוויח עוד כמה נקודות, וב-25 זה נגמר, ואז יחלקו את האיירדרופ, ואז אני לא יודע כמה יצא, אבל אם מה שיצא אנחנו מרוצים, אני מקווה. אז זה, ו... תהיו מוכנים, תרשמו לערוץ, תשימו את הפעמון, אבל גם אם אתם רשומים ואין לכם את הפעמון, תשימו את הפעמון, כי הסרטון הבא שאני אעשה, הוא כנראה יהיה על הדברים האלה, שזה מטורף, פשוט מטורף. אז חברים, תודה רבה שצפיתם, ועוד פעם, ליבנו עם החטופים, שיחזרו כמה שיותר הביתה. תודה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, אל הביתה.